העולם אמרו משטר וישר הוא נוח הוא עבד ועמל ויצא מדינה לא עשה ניסיון להיות הראשון וכולם אמרו נחמד ומוכשר ונוח אז איך השתנה לנו זה שברת החלום בכוח זה לא מי שהכרנו זה לא זה לא נורא, זה לא נורא, זה לא נורא. היו ציפיות והיו תהיות מה הוא מכין, מה הולך להיות וכולם אמרו זה לתורך, זה מתאים לנורך אז איך השתנה לנו זה סיבך תחותים במוח זה לא מי שהכרנו זה לא מי שמחרנו זה לא וגרם לאסון ובדי לא מצא את הזמן הנכון אחרי המקום נזכרו באיחור בצרוח